אני פונה לחברי הממשלה הווירטואלית שלא קיימת פה וחברי וחברות הכנסת מהקואליציה הווירטואליים שכמעט לא קיימים פה ואומרת לכם, אתם מבקשים לסמן את ארגוני השמאל במעטה של הגברת שקיפות, אבל בעוד שכל התרומות שארגוני השמאל מקבלים מדווחים, רשומים, גלויים לכל באתר רשם העמותות, אז לצערי הרב עמותות הימין נהנות מחיסיון. משנת 2006 עמותת אלעד הכניסה לכיסה 426 מיליון שקלים, עמותת מועצת ישע 22 מיליון שקלים ממקורות עלומים, או כמו שמתן פלג בכובעו כרשם העמותות של אם תרצו קורא להם יהודים טובים. ואני מאוד אשמח לשאול, ולצערי הוא לא נמצא פה, את הלוביסט של הארגון שרץ והגיש את חוק השתולים שלו בעקבות הקמפיין המסית והנורא שלהם, שסימן אנשים ספציפיים כמטרות חיות, מי הם אותם יהודים טובים? מי תורם להם? והאם הידיים שלהם כל כך טהורות וכל התורמים הם יהודים טובים וטהורים? מדוע הם מפחדים ולא מפרסמים את הנתונים האלה? ולצערי הרב, כל הדיון הזה של מדינות זרות שמגיעות מכאן ומתערבות משם, כל מיני אמירות שבאות להפחיד ולהסיט את הציבור נגד עמותות השמאל, וזה לא רק עמותות השמאל, זה את השמאל כולו, שוכחים שנציגי ההתנחלות נמצאים כבר שנים, אפילו עם תפקידים רשמיים, באומות העולם השונות, מככבים על במות העולם, ומודיעים לעולם כולו שיהודה ושומרון זה חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. זה לא פוגע במדינת ישראל. זה והמשך הכיבוש, כמו שאמרה חברתי חברת הכנסת זהבה גלאון, זה לא פוגע. מה שפוגע זה שיש אנשים במדינת ישראל שחושבים אחרת מהממשלה. קוראים לזה פשיזם דרך אגב. כשאתה חושב שמי שחושב שונה מראש הממשלה הוא נגד המדינה, זה פשיזם. בדמוקרטיה מותר לחשוב שונה מראש הממשלה ומדיניות הממשלה שלו, ועדיין זה בסדר. ואתם יודעים, דיבר פה ראש הממשלה על כבוד לאומי. בשם הכבוד הלאומי אנחנו לא יכולים להרשות שחברי כנסת ינהגו כך או אחרת. אז בואו נדבר על הכבוד הלאומי, על זה שהעולם מאס בך ראש הממשלה, מאס מהמדיניות של ממשלת ישראל לכבוש ולא להביא שום פתרון ולא להציע שום תקווה, שום חזון, לא לעם בתוך אחרון. מדינת ישראל ולא בהתנחלויות. ואומרים לנו בארצות הברית שהחוק יפגע בדמוקרטיה הישראלית ומדברים איתנו באמת על החשש הכבד שלהם וכמובן שהם אומרים בצורה חד משמעית שבין זה לבין החוק שלהם של סוכן זר אין שום קשר. וחברי השדולה, בכך אני מסיימת, זה חשוב לומר, חברי השדולה למען ישראל באירופה פנו לנתניהו ופנו אלינו חברי וחברות הכנסת ואמרו, חוק השקיפות הזה מדאיג ביותר, ולא מדובר רק בחברי פרלמנט מהשמאל, גם חברי פרלמנט שהם חברים בשדולה למען ישראל, שיגרו מכתב בעול ואמרו, חבר'ה, עצרו את זה, זה מסכן את מערכת היחסים שלנו. תודה. אלה המדינות שתורמות לנו, מגנות עלינו בכל העולם, עם כל הכבוד. אם רוצים כבוד לאומי, צריך להתייחס אל עצמנו קודם כל בכבוד.